מי זוכר למה עליתי לגג בחפבית בייר תפשין סמך זין, יום שפרס על פני השמיים יריעה בגון התפוז לחרדל פיצצת המימן, והתשוקה הקשה ממושכת לגשם עלתה כמו שבעה ממגרשי החנייה עד צלחות הלוויין. שטוחים בצהוב השמיים הרהרתי בדירה שבמורד יודחית המדרגות בחסד המתחדש מדי שנה בשנה על תנאי בלי אופציה כנגד שטר ביטחון בתפאורה המשתכללת בשקידה שיום אחד בתנועה מיומנת חדה